בוא רגע, מה נשמע? רגע, שנייה. למה להרביץ? למה שירביץ? אני מודה לך שעשו בגמיציות לא רעת יותר. כל מה שתאמר, כל מה שתאמר ישמש כחקירה בבית המשפט, יש לך את הזכות לשמור על שתיקה. פג תוקף מ-2023, אין לך רישיון לאופנוע. לא. הוא אסור לו לשתות מים כרגע, או אלכוהול או תחת השפעת סמים. יש לך אישור רפואי? בסדר גמור, תודה. כן? טוב, בוא נחכי לך. סגירה 401. לא, שלילי, אחד מהטקטי יוריד האופנוע לתחנה. הנה עוד פרח. בסדר. יש לו בקבוק וודקה.